נתחיל. המילה אלול נדרשת בכמה וכמה דרשות. זה מעניין מאוד. מילה גויית, והיא נדרשת בכמה... בכמה דרשות. מדוע? זה בא ללמד אותנו גם כן אחד מהדברים, השגחה פרטית. אחד מהיסודות של אמונה, תשובה זה תלוי הרבה באמונה. לכן בישיבת קלם, היו עובדים באלול, היסוד הזה על אמונה. ראש השנה זה בעיקרו, כמו שאומר, בעל העקרי. שלושת הברכות המיוחדות של כנוסה, ושלושת יסודות היהדות, הוא חולק על הרמב״ם. הרמב״ם לומד שיש 13 עיקרים. הוא אומר, זה לא נכון, זה כבר פרטים, זה לא עיקרים. עיקרים זה שלושה. אמונה שיבורא לעולם, אמונה בהשגחה פרטית שהוא משגיח על הכל ומעניש ומשלם שכר, ותורה מן השמיים. שוחרות זה תורה מן השמיים, מעמד הר סיני. זיכרונות זה ההשגחה הפרטית, ומלכויות זה שבורא עולם הוא בורא הכל וכל יכול. אלה הם השלושת יסודות היהדות. אז יכול להיות שגם זה עצם הדבר שאנחנו מדגישים את השמות של החודש. בא לומר לנו, תדע לך, הכל בהשגחה פרטית, כמו שהגמרא אומרת, במיוחד בשמות, אל תקרא אשר שם שמות בארץ, יש פסוק בתהילים אשר שם שמות בארץ, הרי בתהילים זה לא מנוקד, זה כתוב בלי נקודות, אל תקרא שמות אלא שמות, שהשמות של כל אחד ואחד זה בהשגחה פרטית. הגאון מווילנה עוד מוסיף יותר מזה, הגאון מווילנה אומר, שכל אחד ואחד, אם הוא רוצה לדעת מה התפקיד שלו בעולם, יבדוק את השם שלו. למשל, מיכאל גורבצ'וב יוצא סוף הקומוניזם. יוצא? סוף הקומוניזם. בוריס ילצין יצא קץ רוסיה, הוא פירק את רוסיה הגדולה, את ה-SSR. זאת אומרת, אם אדם מסתכל בשמות שלו, הוא יופתע מאוד לראות, כמו שחז"ל דורשים אצל המרגלים את השמות שלהם, את כל השמות שלהם. בכל פנים, כנראה, יכול להיות שבשביל זה כאן, רצו ללמד אותנו יסוד גדול. המילה גויית, שמות החודשים באו איתנו מבבל. הנביאים שבתוכנו אמרו לנו שנשאיר את שמות החודשים הגויים כדי שנזכור שהיינו בגלות. בגלות בבל ויצאנו משם. אני, יש לי איזה קצת, השערה קצת נועזת, למה היום משתמשים בשמות לועזיים של אירופה? כאילו להזכיר לנו את הגלות של אירופה גם כן. אף על פי שזו בעיה גדולה, מבחינה הלכתית, החודש הזה לכם ראש חודשים, צריך להיות לפי התאריכים היהודיים והכל, אבל אני מרגיש כאילו, כמו שהגמרא אומרת, הירושלמי, ששמות החודשים באנו איתם מבבל, וזה כדי לזכור שהיינו בגלות בבל ויצאנו משם. גם פה, אולי... מה שהציבור הכללי גם לצערנו לא רק משתמשים. אם אנחנו רוצים ללכת לבנק, הכל הולך לפי החשבונות של הגויים. זה הערה חיצונית, לא זה הנושא שלי. הנושא שלי זה הדרשה. מה קרה שהדרשה הכי מפורסמת זה אני שזה דיו דודי. מדוע זה הדרשה הכי מפורסמת? יש כמה וכמה דרשות יש לרבי מתנות לבנים. כשאתה שואל ילד מהגן, ילד מהחדר, אדם מבוגר, מה האסוציאציה שלך, אלול, מה זה אלול, איזה פסוק אתה זוכר? אני לדודי, לדודי, לכולם יגידו לך, איזה הם זוכים לי, אני לדודי, לדודי. ופה יש לשאול, מדוע זה באמת ככה? למה, כל דבר אנחנו אומרים שזה בהשגחה פרטית. אז למה בדיוק זה נשאר? אני חושב שפה יש נקודה מאוד חשובה, המילה אני. כי המילה אני נצפה הסבר. המאיר שואל שאלה חשובה. הריף מונה 24 דברים, הוא מצא איזה ברייתא, הוא מונה אותה. שיש 24 דברים בכלי התשובה. שואל המאיר, למה לא כתוב גאווה? אז הוא אומר, גאווה זה הפך התשובה, זה לא מעכב את התשובה, זה להפך התשובה. היסוד של תשובה זה להיכנע לפני הקדוש ברוך הוא. לא רק סתם מתחרט על החטא, אלא
הכנעה, אז אומר, זה לא מונע את התשובה, אלא זה ניגוד מוחלט לתשובה. אם כך, מדוע מדגישים פה את המילה אני? המילה אני מדגישה בדרך כלל את האישיות של האדם. חברת תקשורת בדקה פעם איזה מילה הכי נפוצה בשיחות של בני אדם מדברים. מצאו שהמילה אני זה המילה הכי עוזרת בפי בני אדם. אני. והחסידים רגילים להגיד את הנושא הזה כך. נאות בנות ישראל אל השניות מנבלתם. ואנחנו האשכנזים הרי לא יודעים להטיל בין עין לאלף. אז אומרים, שם הגמרא מדברת בנדרים על אישה שהייתה, לא מצא את השידור שלה שם, בגלל שהייתה מפוארת, עד שרבי שמואל דאג לרחוץ אותה, שאשתו תרחוץ אותה, את הפשוט היפה, ואז קיבלה מיד שידור. אמר, נאות בנות ישראל אלא שעניות, מלשון עני, עוני. אבל הם השתמשו גם במליצה הזאת, עניות מנבלתם, שאדם מדגיש את המילה עני, זאת אומרת, זה גאווה. ולכן גם כתוב, אנוכי עומד בין השם וביניכם. אז השאלה היא באמת, למה פה אני של אלול, אנחנו מרגישים שזה חשוב מאוד, אני, למה? נכון שהלל היה אומר, אם אין אני לי, מי לי? יותר מזה, כשהיה בשמחת בית השואבה, רש"י מתקשה שם. כתוב, אם אני כאן, הכל כאן. רש"י אומר שהלל אמר את זה בשמו של הקדוש ברוך הוא, לא שאמר את זה על עצמו. איך הלל הענה ויגיד אם אני כאן הכל כאן? אנחנו כאן, הנקודה הזאת היא חשובה מאוד ללמוד, כמו שהתוספות שם מביא מירושלמי, שזה כפשוטו. אם אני כאן, הכל כאן. מה הכוונה? אדם צריך להרגיש את החיות שלו, וזה אני אספר לכם את הסיפור של רב לזר בן דורדיה, שזה עוזר לנו להבין כאן את כל העניין הזה לכם. הגאון המהר"ל מפראג, תמיד כשיש מאמרי חז"ל, הוא מסביר לנו מה מסתתר אחרי הסיפור. צריכים לדעת שהסיפורים של חז"ל זה, כמו שהרמב״ם אומר, זה משל או טיפה לסוד בפנים. אז אומר המהר"ל, אלעזר זה מלשון אלוקים עזר לו. בן דורדיה, דורדיה זה פסולת של יין, השמרים של היין נקראים דורדיה. אדם שהיה בשפל, בדרגה נמוכה ביותר, ועלה והתעלה, למה אלוקים עזר לו? מה הסיפור? האדם הזה היה שקוע באבלי עולם הזה, כל התאוות של ארץ ישראל הוא כבר מילה. ובדרך כלל, זה אני מוסיף, כמו שהגאון מווילנה אומר, אם אדם שקוע בעולם הזה זה כמו שותה מים מלוכים, כשהוא צמא והוא שותה מים מלוכים, אז מה קורה? הוא נהיה יותר צמא. במקום שזה ירבה אותו, הוא נהיה יותר צמא. את כל התאוות של ארץ ישראל הוא כבר מיצה, מילה. אז בוודאי נהיה יותר רב, וגם הרמב"ן לא מכך, למען שפות הרבה את עצמאה. אם אדם ממלא את אהבותיו בהיתר, אז הוא מחפש דברים משונים, מוזרים. שפות הרבה, אז הרבה זה מה שאדם לא מתאבה להם, את עצמאה, מה שבאופן טבעי. הקדוש ברוך הוא הכניס בנו תכונות של צבעון, לאכול, לנשים, לכל מיני דברים שנחוצים לחיים של העולם. זה נקרא צמאה, שבאופן טבעי הקדוש ברוך הוא הטביע בנו תכונה של צמאון לדברים הנחוצים לקיום העולם. אבל רבה, יש תאוות שאין איזה משמעות בכלל לצורך קיום העולם, ובאופן טבעי אדם לא מעניין אותו. אבל אם אדם מתעסק יותר מדי במלא את הצמאון שלו בתאוות שהן טבעיות, הוא מתגלגל לתאוות בלתי טבעיות. אז כל פנים, זה אני חושב שקרה לאותו אדם, הוא מאוחזר, ניסה את כל מה שיש בארץ ישראל, הוא נשאר מאוחזר, עד רבה, נהיה יותר צמא. אמרו לו, יש בחוץ לארץ מה שאין פה בארץ, אולי שם יהיה לך סיפוק, מה שפה אין לך. אבל זה עולה הרבה כסף, לנסוע לחוץ לארץ זה עולה כסף. צריך ויזה, מלון. את עצמו עולה כסף. זה לא פשוט, אבל היה צריך להשקיע מאמצים. אומרת הגמרא, הלך ועבר עליה שבע נהרות. אומר המהר"ל, גם פה חז"ל לימדו אותנו סוד.
נהר זה מלשון דבר מעכב. יש בחיי אדם הרבה דברים שמעכבים מלעשות שטויות. חינוך, בושות, יראת שמיים, הרגלים. נהר זה עוצר את הבן אדם. האדם הזה שתכנן לנסוע לחוץ לארץ והשקיע מאמצים גדולים בשביל הוויזה, בשביל ההוצאות, נוטל כיס דנרים, סוגן סכום גדול, והיה צריך להשקיע כאן. אדם כזה שלא נכשל פתאום, אדם שיצר רע תקף אותו, יש לימוד זכות עליו. אבל אדם שמתכנן, ולא רק מתכנן, אלא משקיע מאמצים, אז זה יש תביעה גדולה יותר. זאת אומרת, האדם הזה שבר כל המעצורים שבדברו של העולם עוצרים את הבן אדם. הוא מגיע לחוץ לארץ וכאן מחכה להפתעה. אנשים שאיתם רוצה להיות שותפים לחטא, מסתכלים עליו ואומרים לו, אתה יודע, באת מארץ ישראל בשביל חוץ לארץ לעשות שטויות, אז תחתוייה. לא תוכל לעזור יותר בתשובה, אתה עבוד. עבוד! אין לך סיכוי לעזור בתשובה. כשהוא שומע את זה מהגוי, זה נתן לו שוק. הלך וישב בין שני ערים, והתחיל לצעוק. ערים וגבעות, בקשו עליי רחמים. הוא שומע, אותו סוד דן, מאיפה הוא שומע, אם בתוך הנשמה שלו שומע, או שרו של ההר אמר לו. עד שאנחנו מרקש עליך, נרקש על עצמנו. טוב, הערים והגבעות לא עוזרים לו. פונה לשמיים וארץ, גם הם לא עוזרים לו, אותו דבר. שמיים וארץ בקשו עליי רחמים, אותה תשובה, עד שאתה בקש, עד שאתה בקש עליך, בקש על עצמנו. שמש וירח בקשו עליי רחמים, אותה תשובה, כוכבים מזלות בקשו עליי רחמים, חשוב אותה תשובה. ואז הוא רואה שאף אחד לא עוזר לו, אמר אין הדבר תלוי אלא בי, נתן ראשו בן ברכיו, וכל כך בכה עד שנשמתו נזדחכה. הנשמה הזאת לא יכולה להישאר בגוף הבטון המתונף פחתי, ברכה לו, עפה לו. יצתה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן עזריה מזומן לחיי עולמו. בכה רבי ואמר, יש קונה עולמו, בשעה אחת יש קונה עולמו בכמה שנים. פה אנחנו רואים שאפשר ברגע אחד גם כן לעשות תשובה. אנחנו משאים את זה עכשיו ברגע אחד, אחרי הוא בכה, בעוד פעם. לא דיין לבדי תשובה שמקבלים אותם, אלא קוראים להם רבי. ופה יש שתי שאלות חשובות בסיפור הזה. מדוע הולך להרים לגבעות? למה לא הולך לרבנים, לא הולך לתלמידי חכמים, לקחת ספרי מוסר? מה הרים בגבעות יעזרו לו? עוד יותר, אחרי שהוא ראה שהרים לגבעות, לא עונים לו, אומרים לו עד שמבקש עליך, מבקש על עצמנו. מה הוא הולך על השמש וירח? וממשיך הלאה. שמיים וארץ, שמש וירח, כוכבים ומזלות, מה קרה כאן? ולמה נקרא רבי? הרי האדם הזה יש הכל כל חייו בשטויות. מה הוא יכול היה ללמד אותנו? ללמוד הוא לא למד כלום. איפה היה מלמד אותנו? מה יכול היה ללמד אותנו? לדעתי הפירוש הוא פשוט, ואני חושב שזה מה שכאן אנחנו אומרים באלול אני. אחד הדברים החשובים. בהיסטוריה היו שני אנשים, גדולים מאוד. שאול נכשל לטוטלית, איבד את המלוכה. דוד נכשל פעמיים ולא הפסיד את המלוכה. חיים בו. כשבא נתן הנביא על דוד, דוד מיד אומר, חטאתי לשם, הוא מקבל כל האחריות מלאה עליו. כשבאים אל שאול, הוא אומר, מה אתה רוצה, עשיתי הכל בסדר. הוא אומר לו, מה פתאום? ואתה אתה לשלל, אתה הבאת את הכבשים. חמל העם, לא אני, העם רצה. הוא זורק את האחריות ממנו על העם. אחר כך אומר לו, מה אתה מדבר על העם? הרי אתה ראש שבטי ישראל, אתה מלך, אתה קובע את הכל. איך אתה יכול לזרוק את זה על העם, את האחריות על העם? אתה המלך. והוא מתווכח אותו עוד הפעם, עד שבסוף הוא אומר לו, השם מה עשו לך למלך? כי חטאת כסף מרי ואדוני אוכל היום. מה עשו לך השם למלך? אז מה הוא אמר? חטאתי, אבל כי יראיתי את העם. הוא מחפש שותפים לזרוק עליהם את האחריות. חטאתי אומר, אבל לא לקבל את האחריות במלואה, אלא פיירת איתה. עכשיו תבינו מה קרה כאן. אלעזר בן דורדיא הזה שומע מוסר מגוי, מגויה. מתקבל על הראש מהגוי. הוא מרגיש באמת, זה נורא, אם הגוי כבר מזדעזע ממנו, כשהגוי נמצא בבית, זה לא גוי צדיק, זה לא אחד מ...
איוב או מהצדיקי עולמות העולם, אלא אדם שבשפל המדרגה, והוא הרגיש את הזעזוע הזה, זה זיזה אותו. אז מה הוא עושה? הוא הולך. הרים וגבורות בקשו עליי רחמים. הוא מסתכל על עצמו ואומר, רגע, רגע, אני כל כך גרוע? מה עם ההורים שלי? אשא עיניי להרים, זה הורים. הורים זה אבות נקראים הרים, אמהות נקראות גבורות. הוא בא ואומר, רגע, אולי החינוך שלי השם, איזה בית ספר שמו אותי, איזה חינוך נתנו לי, פיגעו אותי, או כל מיני דברים שאדם מנסה להאשים את החינוך שלו, את ההורים שלו. אומרים להורים, עד שנבקש עליך ונבקש על עצמנו, אם אנחנו עשינו שגיאת חינוך, זה בעיה שלנו, אנחנו צריכים לעשות תשובה על כך. אבל אתה, בן אדם בעל בחירה חופשית, אתה לא יכול להתחבות תחת הכיסוי הזה שהחינוך שלך השם. אתה יכול להשתנות, אתה צריך להשתנות, אתה לא יכול להשאיר את האחרת. הוא בא אל השמיים בארץ, מה זה שמיים בארץ? הוא בא אל גדולי הדור, הוא צועק עליהם, למה אתם הייתם סגורים בחדר שלכם, הראש שלכם היה בשמיים, לא הסתובבתם בשוק כמו שיש פה מחזירי תשובה שמסתובבים, עושים פשיטות, גם כן בדיסקוטקים לפעמים היו כאלה, אני לא יודע היום, אבל אני זוכר לפני כמה, לפני עשרות שנים, היו יורדים בדיסקוטקים לעשות שמה. מחזיר בתשובה? מחזיר בתשובה. כמה רבנים אני זוכר, מחזירי התשובה. היו יורדים לדיסקוטקים גם. הוא אומר, אתם ישבתם בבית, הראש שלכם היה בשמיים, ולארץ את אלה שישב איתם על הברזלים ברחובות, הוא בא אליהם בטענות, למה סחפתם אותי איתכם? אותו תשובה עונים לו, אתה לא יכול להשאיר את החברה, אתה לא יכול להשאיר רק את עצמך. שמש וירח, בימינו אפשר לתרגם את זה בצורה פשוטה יותר, בזמנו אני לא יודע בדיוק איך לתרגם, בימינו אני יכול לדבר פשוט. השמש מקרין, ירח סופק את הקרינה. הוא בא אל התקשורת, אומר אז טלוויזיה, רדיו, עיתונים, הם ואני רגיש אולי, אני ירח, קולט יותר מהר את השטויות שלכם. שוב פעם, מי אמר לך לצפות בשטויות האלה? אם אתה צפית, תפסיק, תחזור בתשובה. מה אתה מאשים אותם? שמש וירח. ואחר כך הוא צועק, לא. אולי נולדתי באורוסקופ כזה, בכוכבים מזלות, הגמרא עצמה אומרת שיש השפעה מסוימת לכוכבים. הוא אומר, אתה מבין באורוסקופ? הרי מזל לישראל. כוכבים מזלות בקשו עליי אחרי. הוא רוצה לזרוק את האחריות על שנולד במזל כזה, כמו שהגמרא אומרת. הגמרא באמת אומרת שבמידת מה, אדם נולד במאדים, או יהיה רוצח, או שוחט, או מועד. זאת אומרת שהדבר הזה, יש לו משמעות. אבל הגמרא אומרת, וזה בכל זאת, אתה יכול להתגבר. הגמרא מסביר, אתה יכול להפוך את הדבר הזה לטובה. מועל זה צדיק, שוחט זה בינוני, ורוצח זה רשע, זה תלוי בך. הכוכב רק נותן תכונה, אבל זה לא מחייב אותך, אתה יכול... אז הוא אמר, אין הדבר תלוי אלא בי, אז הוא עושה תשובה. זה מה שרבי אמר. למה קוראים לו רבי? הוא לימד אותנו יסוד גדול מאוד. אל תרשים אף אחד, אל תזרוק את האחריות, אלא תקבל את האחריות על עצמך. זה פירוש הדבר. באלול, דבר ראשון, זה אני, בי תלוי הכל. איך אומר רבן יונה? אם אדם לא יעורר את עצמו, מה יועילו המוסרים? כל מיני תוכחה חיצונית, לא תעזור. אם אדם לא מתעורר, זה מה שהלל אמר. אם אין אני לי, מי לי? זה היסוד הראשון של אלול. אתה, אל תזרוק את האחריות על שום דבר. לא על החברותה, לא על הישיבה, לא על הסוגיות הקשות, שום דבר. אתה אדם עצמאי, בעל בחירה, מסוגל להתמודד, כל אדם ואדם ניתנו לו הכוחות להתמודד מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, שלח אותנו לעולם הזה כדי שנעשה את רצונו, ונתן לנו גם את הכוחות הזה. אז זה היסוד הראשון של אני. היסוד השני של אני רוצה לומר, תהיה אגואיסט. הפוך מה שחושבים תמיד, שהתשובה אני רוצה, תהיה אגואיסט, מה פירוש? יש אמירה חסידית, ששני גדולי עולם שוחחו ביניהם. אחד אמר לשני, להיות צדיק זה תאווה ככל התאוות. אמר לו, אתה צודק, אבל מי מגיע לתאווה כזאת להיות צדיק? מי ששובר את התאוות האחרות קודם. הצדיק יודע שהדבר הכי טוב בשבילו, מה הוא? להיות צדיק, לוותר על שטויות של העולם הזה.
זה האגואיזם הכי אמיתי, זה לדאוג לנשמה. זה אגואיזם אמיתי. אדם צריך להיות אגואיסט. איזה אגואיסט? לדאוג לנשמה שלו. לתת לגוף שלו זה הפוך. הוא מפסיד. מה יקרה בנו? הנשמה. מי יקבל את העונש ואת השכר? הנשמה. האדם צריך לצעוק, אני. זה, יש לנו כמה דוגמאות. אני אביא מספר דוגמאות להבין שהאגואיזם האמיתי של האדם זה מוכן לסבול כדי לחפר על החטאים שלו. זה אגואיזם אמיתי, זה שדואג לשלמות הרוחנית שלו. לכן, כשחטאו אנשים, קיבלו על עצמם כל מיני סיגופים נוראים. איך יכלו לקבל לעצמם סיגופים נוראים? הם אהבו את עצמם. אהבת אמת עצמית, זה פירוש הדבר, לדאוג לנשמה. ואז מוכנים לסבול כל סבל בשביל לעשות את התשובה. בושות, סבלים, צומות וכל הדברים הללו. וזה מה ש... יש לנו סיפור בגמרא במסכת תענית, אני חושב שהסיפור הזה הוא בדיוק עולה על העניין שלנו. נחום איש גמזו היה רבו של רבי עקיבא, היה גם כן מצדיקי עולם של ההיסטוריה הגדולה. והנה הוא שוכב בבית, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. הגוף שלו מלא פצעי צרעת, ומוכרחים לשים את המיטה שלו בתוך קופסאות מים שהנמלים לא יתאפסו וימצצו את הפצעים שלו, שיחיבו לו עוד יותר. יום אחד מודיעים לתלמידים, היו לו תמיד תלמידים בבית. מודיעים לתלמידים, הרב חייבים לברוח, מה יש? הבית מלא סדקים. עומד להתמוקד. פתאום נהיה סדקים, היה רעידת אדמה, או סתם נהיה סדקים, אני יודע מה היה שם, כל פנים, הבית עומד להתמוטט. אמר להם, רגע, עושים את כל הספרים. הרב, אתה יודע מה אתה מדבר? פיקוח נפש, עוד מעט הבית מתמוטט. מה, אתה אין לך דאגות אחרות רק שנוציא את הספרים? אמר להם, חבר'ה רבותיי, תשמעו, אני כאן, אני מבטיח לכם. כל זמן שאני כאן, הבית לא יתמוטט. תוציאו קודם את הספרים. עושים את הספרים, רק עברו את המפתן של הדלת, הבית קרס. אז הבינו שהוא צודק. אז באו אל הרב ואמרו לו, הרב, יש לנו קושייה עליך. אנחנו רואים שאתה באמת צדיק גדול, שאתה יכולת לומר לנו שלא יקרה כלום כל זמן שאני כאן. איך זה שאתה סובב כל כך סבל נוראי? אני לא יודע איך אפשר לחיות ככה. צריך לאכול, צריך לעשות צרכים, צריך להתרחץ. לא יודע איך אפשר לחיות בצורה כזאת. בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. אמר להם, אני גרמתי לעצמי. מה קרה? היה אני שחיכה לא בדרך, הוא בא מחתנו עם שלושה גמלים, יש שלושה חמורים ועשה מזון. ששלחו לו, הוא היה לך כנראה אצל החותן, החותנת. משלה טוב, נתנה להם אוכל, אני כבר בית. בדרך היה שם אני אחד אוהב, ליד הבית. אמר לו, אני כבר פונה, אני רק מוריד את המסע מהחמורים, אני כבר ניגש אליך להביא לך אוכל. עד שהוא הגיע אליו, הוא מת. אני הזה. אז הוא אמר, עיניים שראו אותך ולא עזרו שיהיו עיוורים. הידיים שלו הגישו לך שיקטעו, רגליים. ולא נתקררה דעתי עד שביקשתי גם צרעת על כל הגוף, שכין על כל הגוף. אבל שם האמץ. הוא אומר, לא נתקרה לתי, הרגשתי שזה עוד לא מספיק כדי לחפר על מה שעשיתי, אני מוכן לסבול עוד יותר. לא נתקרה דעתי עד שאני ביקשתי גם את זה. אבל שם האמץ. להביא לו אוכל. ירד מהסוס. לא, זה תאמר לו, עד שאני מפרק, אני רוצה להכניס הביתה את החבילות. לא משנה, אבל מה שכתוב שם, ולא נתקררה דעתי, לא, הרגשתי שזה עדיין לא מספיק כדי להיות 100% נקי לבוא לשמיים. אם ככה איסורים אדם מקבל על עצמו, אז כמה איסורים, למה? הוא אוהב את הנשמה שלו, הוא יודע שלנשמה שלו כדאי לסבול את כל האיסורים האלה. לגוף לא, לנשמה כן. האני האמיתי זה הרי הנשמה, ולכן גם כן היה סיפור שני, ההוא יותר חיצוני מפה, הוא הסיפור מאוד חיצוני שהוא מבקש את זה לעצמו.
הוא מבקש לעצמו. הסיפור השני היה קצת פחות קיצוני, אבל גם כן אותו דבר. אבא היה תמיד אצל רבי הקדוש, בשם אבא. ברב שמואל ברב יוסי נשיבו של רבי הקדוש. היה גם כן מגדולי הדור, אבל הוא כיבד את רבי, רבי גם היה תמיד חכם גדול, בגלל שהגמרא אומרת שהוא החכים בגלל התלמידים שהיה לו, הוא כל הזמן לימד תורה, אז הוא החכים. היה לו מה ללמוד כנראה גם מרבי הקדוש. רבי שמואל ברבי יוסי הוא עצמו היה תנא. לא חשוב, היה שם הרב. ואבדן פגע בו. אני לא אכנס כעת את הפירוט איך הוא פגע בו, פגע בו. פגע בכבודו של רבי שמואל ברבי יוסי. אומרת הגמרא, באותו שעה נצטרה אבדן, מתו שני בניו, מיינו בו שתי קלותיו, הוא עצמו סבל נורא. אמר רבא, ברוך השם, כמה טוב לאבדן שקיבל פה בעולם הזה, שבישו אותו פה בעולם הזה ולא בא לעולם הזה. פה אמנם זה לא הוא לקח את זה לעצמו, כמו אצל חוניה, אצל נחמיש גם זאת. אבל גם פה רבא אומר, ברוך השם, עשור. פה אנחנו רואים מה זה אגואיזם אמיתי, זה מה שצריך אדם לשנן לעצמו. האגואיזם האמיתי זה לדאוג לרוחניות שלנו, לנשמה שלנו. לכן אפשר להתחיל את חודש אלול במילה אני. אדם מוכן בשביל להיות מושלם, בשביל לא לסבול בעולם הבא, לקבל על עצמו את כל מערכת התשובה, את כל הקשיים של תשובה. לכן אני חושב שפותחים את החודש במילה אני, כדי לשנן לעצמנו. א', תקבל את האחריות ואל תזרוק את האחריות על אף אחד אחר, רק אתה יכול. ב', תדע לך, אם אתה אגואיסט אמיתי, אתה מוכן לסבול את כל הסבל, כי זה האגואיזם האמיתי, לדאוג לנשמה. איך אומר רבי נהנה? מה הועילה בכל קנייניה אם ראה בעיני אדוניה? מה שווה לנו כל? הדאגות הגשמיות שלנו זה לא אגואיזם, זה טיפשות. אני זה אמיתי, זה לדאוג לרוחניות שלנו, עם כל הסבל, עם כל הקושי. ולכן אלול מתחיל עם המילה אני. אני חושב שאלה שתי הסיבות שאני מצאתי לעצמי להבין מדוע, אף על פי שאנוכי עומד בין השם ואחר, האגואיזם הפשוט, שבוודאי חוצץ בין אדם לבין רוחניות, אבל האגואיזם האמיתי, שאדם מבין שהנשמה שלו זה העיקר, ובשביל הנשמה צריך לעשות את כל ההשתדלויות האמיתיות, אז הוא באמת מתחיל לעשות תשובה אמיתית, אז הוא מבין שאם הוא יתעכב עם התשובה, מה יהיה אחר כך בעולם הבא. איזה סבל, איזה צרות. הוא לא אגואיסט. מי שלא עושה תשובה, הוא חושב שהוא אגואיסט, לא. הוא טיפש. האגואיזם האמיתי זה לדאוג לרוחניות. עם כל המחיר שזה דורש. אדם מוכן להציל את החיים שלו עם טיפולים קשים מאוד. אנחנו רואים כל מיני ניתוחים, טיפולים קשים. העיקר זה החיים. החיים האמיתיים זה שם. עולם הבא. לכן אני חושב שזו ההקדמה נכונה מאוד לחודש אלול. כלומר, לומר לעצמנו, אם אנחנו רוצים באמת לדאוג לעצמנו, לשאוף שיהיה לנו טוב, זה צריך לדעת שמי זה אני אמיתי, אני אמיתי זה הנשמה. זה לנצח נצחים, הבושות. אנשים שמתביישים לעשות תשובה או מסוים, הרי נורא. איזה סבל יהיה להם אחר כך. כמה הם אכזרים, איך אומר, רבי נהנה אומר, איך הייתי על הנפש, הייתי אכזרי, הוא קורא לזה אתרה, זה רשעות מול עצמו. כמו שאדם מתאבד, אם הוא לא עושה תשובה, אז למעשה הוא רשע מרושע על מי? על עצמו. לכן אם אתה רוצה לדאוג לעצמך, תזכור, זהו אני אמיתי, זה מה שרציתי. לומר לכם, למה פתחנו את חודש אלול תמיד במילה אני לדודי, אבל יש עוד נקודה, זה לפני עצמה. אם אתה עושה את ההשתדלות האמיתית, אז יש לדודי, אז יש עושה בשמיא. זה נושא בפני עצמו. זו שיחה אחרת, שלמה דורשים מבן אדם מקסימום? דורשים מבן אדם מקסימום. למה? כי אדם יכול להגיע למקסימום. אני אסיים אולי מאמר אחד של הגמרא, שככה תבינו אותו. הגמרא במסכת סוכה אומרת שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את יצר הרע, צדיקים בוכים ורשעים בוכים.
צדיקים בוכים איך יכולנו לכבוש את ההר הגדול הזה. רשעים בוכים איך לא ניצחנו את חוט השערה הזה. פה קשה מאוד להבין, שתי שאלות יש. שאלה ראשונה, למה הם בוכים שניצחו את ההר הזה? שניים, איך זה יכול להיות? הרשע רואה את החוט השערה ורואים את ההר. האמת ככה, אדם צריך להצפיל את החוט השערה, פיתחו לי פתח כפיתחו של מחת, חדוש המחת, אני אפתח לכם כפיתחו של עולה. הצדיקים רואים שהם עשו הר גדול, הם יודעים, זה לא הכוחות שלהם. אז לא עשינו כלום, זה הכל הקדוש ברוך הוא עשה. לכן הם בוכים, הם פוחדים שלא עשו כלום, שהקדוש ברוך הוא עשה את הכל. אבל הרשעים הרואים מה שהיה צריך את הנצילן את ההתחלה. אז לכן כל אחד רואה משהו אחר, כי שניהם צדיקים. הצדיקים הגיעו למדרגות גבוהות, אז הם מבלים, מי עשה את זה. זה מה שאנחנו אומרים, אני לדודים, אדם באמת מבין את מה שאמרנו, אני לדאוג לעצמו. לדאוג לעצמו באמת, אז דודי לי, זה כל סוד אלו, לכן יש סייעתא דשמיא במיוחד בחודש אלול, אם אדם רוצה להתחזק, זוכה לסייעתא דשמיא מיוחדת.